מה קורה לכם לצ'אט? קאפק, ואנחנו פה בעוד סרטון. סרטון של סליים רנצ'ר. יש, כן, הרבה זמן לא שיחקתי בזה. וכן, אני מתכנן פרק משהו טוב. אז בואו נתחיל בזה שאני עומד לפוצץ לו את הצורה. כן. יהיה פה פיצוץ, פיצוץ! בנו. יאללה, יאללה. אופה, אופה! מפתח, אולי שיט, מה זה? אולי מולי, את זה לא ידעתי. בוא ניקח את זה עם גולד סלייב. אומי גאד, בוא נרד לפה. יש גם מפה כאן, אם אתם יודעים, היה עדכון, יש פה מפה. מה זה, מה זה? זה כמו משדה קוצים. מכירים את האלו שאומרים לכם וואי וואי תיזהר זה שדה קוצים. אז הנה בבקשה, יש פה שדה קוצים. וואי איזה חמוד. וואי שכחתי, יאללה צ'יקה דו, צ'יקה דו. טוב חבר'ה, נחזור אליכם, אני אחזור אליכם ש... רגע, קודם כל בואי אוקיי חבר'ה, אני אחזור לכם שאני אמצא את השאר. וכן, אני אחזור. אוקיי, אז דבר הזה, זה מה ששם את זה על הרפה. הנה אתם רואים, וואו, יש פה אי, אי סודי. מה זה אני? אומייגאד, איזה יפה אני נראה. טוב, אנחנו הולכים לשם, לג'ונגל. אז אני צריך בדיוק ללכת לשם. טוב, אני אכלה לכם שאני אגיע. אוקיי, אז חזרתי ו... אין זה, כן. עומדים עכשיו לפתוח את זה. מוכנים? 3, 4. פתח! איזה אפקטים זה עושה, אומייגוד. למה יש פה עצים צהובים? אומייגוד. מה זה? מה אני? וואו! מה זה? יש פה כל מיני דברים. וואט? is this? יש פה עוד אחד. what the heck? מכירים את האלה לא? שאומרים את זה... what the heck? ואני אומר את זה, what the heck? סתם. טוב, מה חדש פה? בא לי לראות. זה אין פה כלום, מה זה אחר? אל תגידו שגם את זה צריך לפתוח. נו באמת! טוב, קיבלתי עוגיות כאלו של דבש כזה, טעימות קודם, עכשיו כאילו. אז תגידו לי בתגובות מה זה, כי אני שמץ. וגם מה עושים עם אלו? ועם השאר הזה, איך פותחים אותו? אוקיי, הכל בתגובות. ואם אתם רוצים שאני אפתח את השאר הזה, את זה, בדיוק זה, יאללה, בואו נגיע 10 לייקים, יאללה, 10 לייקים, אני יודע, יאללה, בשבילכם זה קל. אז 10 לייקים, ואנחנו נפתח את השער הזה. אז כן, עד כאן סרטון להיום, מקווה שנהנתם, ויאללה.